אני רוצה בכל זאת להגיב לדברים של פרופסור קליין. אני חושב שאני מסכים איתו בדבר אחד, שהעבודה המדעית, הנושא של שינוי אקלים צריך להיות מבוסס מדע. אז אם אני אתייחס לאמירה שאומרת שיהיה גל חום של 10 ימים, 50 מעלות צלזיוס, צריך לחדד ולהגיד שגל חום יהיה חמור יותר ממשהו עכשיו. יש לנו דרך להציג את הדברים, הצגנו את זה לראש רחל, הצגנו את זה לצבא הגנה לישראל, אנחנו נפרסם את זה, אבל זה לא יהיה גל חום שבו בכל אחד מהימים יהיה 50 מעלות, ולכן חשוב להקפיד על הדברים האלה, כדי שהמידע יהיה בבוסס מדע, כמו שאמרת נוגה, ולא דברים שהם לא מבוססים. מצד שני, יש חד משמעי שינוי אקלימי, השינוי אקלימי אולי הוא לא גדול נומינלית, אבל מבחינה מעשית, אנחנו רואים עלייה בגלי חום, אנחנו נזהה עלייה בעוצמות גשם, והעיריות וכל הרשויות המקומיות צריכות להיערך לגידול של עוצמות גשם, ובצד שני גם לגידול בנושא של תכסית. התכסית או הבינוי העירוני הופך להיות גורם משמעותי מאוד, והשילוב של גידול בעוצמת גשם עם גידול בתכסית יגרום לתוצאות הרבה יותר חמורות מעוצמות הגשם שירדו על הארץ הזאת לפני 50 ו-60 שנה. אני חושב שצריך לשלב את הדברים האלה ביחד, לא להתכחש לעובדה שיש שינוי אקלימי, מצד שני לעשות את זה במסגרת מדעית. תודה. תודה רבה.